ניצחון בדרבי. וזה אכן התחיל עם חוסר ריכוז של ביתר, כשסרגי טרטיאק מכין מצב מצוין לסן אדרפו, אבל לפחות קורין פן היה מספיק ערני ומנע מבוכה גדולה לטרטיאק. ביתר הייתה זקוקה לעוד כמה דקות כדי להתחיל להראות סימנים של כניסה למשחק. בדקה 11 טרטיאק מרים כדור לרחבה, פרג'ה בועט מהאוויר ישר לידיים של אלכסנדר סאריץ'. שתי דקות אחר כך זו הייתה שוב ביתר בהתקפה ושוב פרג'ה, שהפעם החליט לנסות את מזלו מ-25 מטרים. הכדור עבר במעט מעל המשקוף. פרג'ה עוד לא הבקיע עונה אף שער, והפעם הוא היה קרוב מאוד. ואז הגיעה תורה של הפועל ירושלים. קובי גנון דוחק את מוטי מנחם והפועל מקבל את ביתה חופשית. סלמן אמה עורך התייעצות קלה עם אליאס לוי וניגש להרים את הכדור, פוצניק נוגח טוב, אבל קורן פיין עם טרסול פצוע מגיב מהר. דקה אחר כך שוב הפועל בהתקפה, מוטי מנחם מחליט לתת את התגובה שלו מ-25 מטרים, ועל הכדור שחוזר מהקורה מתנפל מיד רפו, ושוב קורן פיין עוצר. הניסיון של מנחם מפתיע את קורן פיין, מזל שהקורה עשתה את העבודה, בניסיון של רפו, קורן פיין כבר היה מוכן. והפועל ירושלים לא הרפתה, כעבור דקה נוספת במאבק על הכדור מצליח רפו לחלץ ביתת מספרת, אבל גם קבוצה נוספת של הפועל. לתקוות של הפועל, העייפות ביתרית הייתה כנראה אחיזה במציאות. דודו דהן מוסר לרונן שווייק שמקרוב בועט, אבל קורן פיין עודף ודרי מוציא החוצה. רונן שווייק שבשלושת המשחקים האחרונים עלה כמחליף והבקיע 4 שערים, החמיץ הזדמנות מצוינת, יש לו סיבה טובה לפרוס את הראש. אחרי בליץ התקפות של הפועל יצא ביתר להתקפה האחרונה של המחצית הראשונה. אלון מזרחי נופל וקם, נופל וקם, מוסר לפאצ'ה שבועט לשער וסאריץ' עודף. מחצית מסתיימת ב-0-0. במחצית השנייה עלתה ביתר אנרגטית יותר. אשתבן המר מקפיץ לאלון מזרחי, דודו דהן מתערב, הביתה של מזרחי לשמיים. 12 דקות אחר כך, הכדור של טרטיאק חותך את הגנת הפועל, מזרחי בנגיעה מעביר לפרג'ה, שתוך כדי סיבוב מוסר לגולן דרי, וממנו חזרה למזרחי, ורק רשת, דקה 60, 1-0 לביתר ירושלים. התקפה יפהפייה של ביתר, 4 שחקנים ו-4 מסירות, ובסוף שער שישי של האווירון בליגה. הפועל ירושלים חיפשה תגובה מהירה, ואחרי דקה רונן שווייק ברחבה, אבל נבלם לקרן. שווייק עצמו מגביע, אבל גם את הנגיחה הזו קורן פיין עוצר. 9 דקות לסיום, ביתר רוצה שער נוסף. אלון מזרחי מאבד את הכדור, אבל שנדור נמצא שם וקולט אותו ומוסר לפאצ'ה. פאצ'ה מסדר לעצמו את המצב ובועט מטר מהקורה. ההגנה של הפועל שוכחת את פאצ'ה חופשי לגמרי, אבל הביתה שלו לא מספיק מדויקת. ההזדמנות האחרונה במשחק הייתה של הפועל ירושלים. דקה לסיום דוד יאן מוסר לדען, שנכנס לרחבה ומוצא את שי אהרון, והפעם זה בפנים. דקה 89, שוויון 1. הפועל ירושלים ממשיכה עם שיטת המחליף והכובש. במחזורים האחרונים זה השווייג, היום זה אהרון, והפועל יוצאת עם נקודה מהדרבי, מה שלא משחרר אותה מירידה כמעט ודאית לליגה השנייה. חבל מאוד, חבל מאוד שלא נמצא לנו מחצית ראשונה מצוינת. במיוחד מחצית הראשונה, לא שלטנו במשחק, אין לנו כדור. הפועל ירושלים הגיעו למספר מצבים. מחצית שנייה קצת השתפרנו וגם הצלחנו להוביל, אבל מאכזב מאוד. ביתר צפויה לסכנה הזאת, הם הבטיחו את מקומם בגלל.